היי בנות, אז היום אני מתחפשת לקורפס ברייד, אבל קורפס ברייד מהסרט של טים ברטון המפורסם, סרט מהמם אם אתם לא מכירות. לכו לגוגל, חפשו את הסרט, תראו אותו, הוא ממש ממש שווה. אני רק עושה את הגרסה שלי לדמות הזאת, יש את הגרסה האפלה יותר ואת הגרסה הצרוקה יותר, אז בשביל זה כמובן אנחנו צריכים צבעי מים בכחול ולבן. יש לי פה את הצבעי מים של קרה, של וואו, מברשת וכמובן מים. התחלתי עם הצבעי מים של וואו, וכמו שאתם יכולות לראות, הכיסוי לא טוב, לפחות לא עם המברשת, אני לא מצליחה לכסות את כל הפעמים שלי שיהיו כחולות. אז לקחתי את הספגית של ביוטי קר בשביל לנסות לתת לזה כיסוי הרבה יותר חזק, אבל בפועל גם זה... לא עבד כל כך טוב. Uh, כמו שאתם יכולות לראות, יש אזורים שבהם רואים את האור שלי, יש אזורים שפחות. אני חוזרת אבל למברשת uh, בשביל uh, להיכנס לכל הפרטים, ואני נעזרת כמובן עם הצבעי מים של סקארה, שבפועל בחשיבה לאחור הרבה יותר טובים, לפחות ככה אני מרגישה מהצבעי מים של וואו. Uh, היה לי מאוד מאוד קשה לעבוד עם הצבעי מים של וואו, לא הרגשתי שהם עשו עבודה טובה. גם החומר זז כשניסיתי לתת שכבה שנייה. אני מכסה את כל האזורים של הפנים שלי, נכנסת לכל האזורים הקטנים, מתחת לעיניים והכל. ועושה גבות. הגבות, החלטתי לא לעשות אותן שחורות כמו שאצלה, בגלל שאצלה השיער הוא כהה ושחור. אני החלטתי לזרום על הגבות שלי רק הרבה יותר דומיננטיות, כאלה שרואים אותן באמת, כי כן, אני צריכה כזה שיראו לי את הגבות. אני לוקחת צלית כחולה, לא חובה מפה, ובעצם עושה סוג של מעושן כחול, אבל מעושן כחול הכי כזה זרוק שיש, זה לא צריך להיות מדויק, זה לא צריך להיות ישר. אני פשוט לוקחת את הכחול המעושן ומעשנת, שמה את זה בקריס שלי על האפאף, ובעצם... מתחילה לבנות סוג של אה, מעושן כזה, לא מפחדת להשתמש בצבע, אבל בכל מקרה כן מנסה איכשהו גם במקום מסוים לטשטש את הגוונים, כדי שזה לא יוצא פשוט זריקת צבע לא יפה, אה, כדי שזה כן יצא אה, יחסית מטושטש, מעושן כזה. קרו בחשבון שאתם מתאפרות מעל צבעי מים, זאת אומרת שהטשטוש לא יצא טוב, אה, אל תצפרו שייצא לכם טשטוש אה, מאוד מאוד יפה, הצבעי מים תופסים את הצבע ולא משחררים. אה, אני לוקחת גוון שחור ובעצם עושה סוג של פס אייליינר אה, עם הצללית השחורה אה, שהוא צמוד לקו אריסים אה, אבל אני לא עושה אייליינר אייליינר כאילו אתם יודעות פשוט סוג של מעושן כזה של צללית לוקחת גוון אפור ושמה אותה על כל העפעף בשביל ליצור הדרגתיות מעושנת במקום מסוים לוקחת עיפרון שחור בקו המים התחתון, לוקחת צלית שחורה, מברשת, קונטור, ופשוט מתחילה להצליל עם הגוון השחור. לא לפחד להשתמש בגוון השחור, אתם תראו גם שאחר כך אני יותר נכנסת עם גוון שחור, כחול ואפור, ופשוט נותנת זריקת קונטור שחור, שיראו את עצמות על החיים, שיראו את ההצללות, לא להתבייש. במחשבה השנייה זה גם נראית כמו מברש, אחלה שמברשת לקונטור, בחיים שלי לא ניסיתי אותה עדיין לקונטור. אני חושבת שאחרי הניסיון הזה אני אנסה לא לשכוח את, את קו הלסת התחתון, להצליל, להצליל, להצליל. כמו שאמרתי גם עם הצליות, לא אצלח עם טשטוש יפה מן הסתם בגלל שזה צבעי מים על הפנים, קחו בחשבון שזה אמור להיות מלוכלך, זה אמור להיות לא ישר, אז הכל בסדר. הצליות אף זה מאסט, אם אתם לא יודעות, לא נורא, פשוט שימו צבע בצדדים אה, כדי שזה יסתדר. אה, בתמונה אפילו שהיא הייתה כולה כחולה ולבנה ואפורה ושחורה. היה אפשר לראות שם הערות מאוד יפות, אז לקחתי אה, פשוט גוון לבנוון, צלית כזאת לבנוונה שימרית, לבנה, אה, ופשוט שמתי בתור הערה שקצת יבלוט, שזה לא יהיה מת, מת, וזה ממש כאילו יראו קצת ניצוץ כזה. אז פשוט השתמשתי בה, ואני חוזרת לאפורים והכחולים עם המברשת קונטור הגדולה, ושוב, פשוט נותנת סוג של חימום כחול ואפור כזה. כמו שאמרתי, זה לא הולך להיות מראה יפה, זה לא הולך להיות מראה אלגנטי. זה הולך להיות פשוט מראה של רוח רפאים מאוד מאוד זרוק ולא אלגנטי בגרוש. אייליינר, אני לא עושה ווינג, אני רק תוחמת את, את הקו הצמוד לקו הריסים שלי, בגלל שזה אמור להיות סוג של רוח רפאים כזאתי, שהיא לא אלגנטית ולא ישרה, אז אם הייתי עושה כזה פס אלגנטי, אני חושבת שזה קצת פחות מתאים, אבל אם אתם רוצות, לכו על זה בכיף. ככה צלית שחורה עם מברשת עיפרון ופשוט תוחמת את קו הריסים התחתון. אני ממשיכה להצלות צוואר, ובעצם לוקחת צלית שחורה, אפורה וכחולה, ומטשטשת, עושה ככה שירו את העצמות. קחו גם בחשבון שאני לא יורדתי יותר עם מצבי מים, כי זה היה בעצם רק איפור בשבילכם. אם אתן בוחרות להתאפר, אני ממליצה בחום שתבחרו בגד שהוא כמה שיותר סגור, כדי שלא תצטרכו לרדת יותר למטה עם מצבי מים. וכמובן בגד שלא תפחדו אה, ללכלך, כי במקום מסוים זה מלכלך, זה צבעי מים, אז אה, קחו את זה בחשבון. אני לוקחת מאסקרה, וזאת המאסקרה של קרליין, הסקיני, ואני בעצם אה, צובעת את הריסים התחתונות שלי. פה התלכלכתי, אבל בקטנה לא נורא, זה מה שיפה, לקחתי צללית שחורה, צבעתי מעל זה ככה שלא יראו שהתלכלכתי. Uh, אני לוקחת עוד שחור כי החלטתי שזה לא מספיק מלוכלך, זה לא מספיק טראשי ופשוט אני עושה עוד הצללות הרבה יותר גסות uh, בצדדים, שממש יראו כאילו אני מלוכלכת, כאילו יש לי הצללות חזקות ואני עוברת לריסים המהממים האלה של ארדל, אלו הריסים הוויספיז, המראה הזה לגמרי דורש ריסים מלאכותיות כמה שיותר דרמטיות לדעתי זה גם אחד הדברים שמאפיינים אותו אם אתם תראו את הדמות בתמונה אתם תראו שיש לה וחד של ריסים גם העין שלה יותר בובותית אבל גם העין, הריסים שלה ממש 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 גדולות אז ריסים לדעתי הוא מס אהבתי את מה שהם נתנו התוספת שהם נתנו למראה הזה המראה ממש ממש היה שונה מבלעדיהם אתם גם תראו את זה עוד מעט וראיתם את זה גם בהתחלה זה, זה נותן, בוא נגיד ככה שזה נותן, אני שמה אותם, מדביקה אותם בזהירות, לוקחת את הזמן, מוודא שהן דבוקות כמו שצריך והן לא זוזות. אני לוקחת את המסקרה של קרלן ובעצם מחברת את הריסים ביחד עם הריסים שלי וצובץ יותר נכון את הריסים שלי כדי שלא יראו אותם למרות שהם בלונדיניות. ואודם, לאודם הלכתי על גוון מהמם של עופרה, זה גוון סגול כהה, אני לא זוכרת להגיד לכם עכשיו את השם של הגוון אבל השם שלו עם לינק יהיה רשום למטה בתיבת המידע. מצאתי את זה, את זה קניתי לחתונה, <laughs> לקייסי לצילומים אה, של, שעשינו לפני החתונה. פשוט אמרתי, טוב, אני זורמת על זה, למה לא? וזהו, זה כל המראה.